נהיית אשת חי מאמצע. אם אתה אוהב אז אני באה בריצה, רק מעמידה לחסירים. איני ממרקו, איך נפל טוב, הסתדרת ברוך השם. עם אישה כזאת לא יהיה לך משעמם. אתה מכיר אותה קלה, ולא היא לא תמיד קלה, אבל יש לה מילה, ומילה שלה מפילה לך את הלב. איך תבין מה היא חולמת? בכללי היא קצת מוגזמת. היא רוצה הכל ובגדול, יותר גדול ויותר גדול.